או יש עוד מישהו מהקואליציה, שאתה מכיר אותו היטב, יושב ראש ועדת הכספים, יושב ראש יהדות התורה, משה גפני, שכותב את הדברים הבאים בטוויטר, הוא אומר, הפגיעה בקדושת הר הבית ובסטטוס קוו לא מעניינת את השר בן גביר, שהולך נגד גדולי ישראל והרבנים הראשיים לדורותיהם. אנחנו נצטרך לבדוק אצל רבותינו, האם אנחנו יכולים להיות שותפים איתו, ונבהיר זאת גם לראש הממשלה. אתה חושש שהעלייה הזאת תביא להתפרקות הממשלה והחרדים יצאו מהממשלה? לא, אבל אני אקח אותך כמה שנים טובות אחורה, ל-1936, מעל 100 רבנים גדולי הדור של אירופה בזמנו, הם מוציאים מכתב שאוסר על עליית יהודים לארץ ישראל, מאחר וזה פוגע בקודש קודשי המדינה, ואסור להצטרף למפעל הציוני שהוא חילוני, לעלות, ויש על כך איסורים גדולים בתורה לא לעלות לארץ ישראל. לצערנו הרב אנחנו יודעים מה קרה לאותם גדולים, ולקהילות שהם היו אמונים עליהם באירופה מספר שנים לאחר מכן, כי הם לא עלו באיסור לארץ ישראל, ואותו איסור דילג עם אלה שכן הצליחו לעלות לארץ ישראל, ועכשיו כן. האיסור הזה הוא כלפי ערב. כן, טוב, אנחנו קצת מתקשים לשמוע אותך. בית, ולכן אני אומר, עם עניינים של עניינים טכנולוגיים. כן, טוב, תראה, אנחנו כמובן שאלתי אותך, גם לי אין חשש או מחשבה שבאמת החרדים יפרשו מהממשלה, אבל זה לא רע מדי פעם גם לאיים בעניין הזה. חבר הכנסת